זה הבית היקר ביותר בישראל, והוא נמצא בקיסריה. תקופה ארוכה הוא ריק לחלוטין מאדם, מאובטח 24/7, וכן, הוא עומד למחירה. האחוזה הזאת זה אחוזת פאר ארכיטקטונית עם כל הפסיליטיז. אני חושב שיש מעט מאוד יחידות כאלה, לא בארץ, בעולם. אבל מה? צריך קליינט אחד. 5 בתים נהרסו ו7 מגרשים נקנו כדי לבנות את אחוזת הפאר הזו. המשתרעת על 11 דונם בשטח בנוי של 2,000 מטר רבוע. הווילה בת 10 שנים ומחירה ההתחלתי עמד על 845 מיליוני שקלים. אבל כמה שנים בשוק עשו את שלהן, וכיום רק 370 מיליון שקלים ותתחדשו. צריך להבין שבשוק בתי היוקרה, גם בארץ וגם בעולם, נכסים בסדר גודל כזה של למעלה מ-11 דונם וכ-5,000 מטר בנוי ברוטו, זה על חצי כף יד יש לקוחות שמסוגלים לקנות את זה. חייבים אורך נשימה של המוכר, אלא אם כן הוא חייב לממש את הנכס. מה התמורה לסכום הצנוע? סלון בגודל 230 מטר רבוע, שלצידו חדר אוכל גדול, חדר אוכל קטן, מטבח וספרייה. המדרגות המפוארות מובילות לקומה שבה 3 חדרי שינה, חדר עבודה וסוויטה. הבית מחובר למערכת חשמל פרטית הבנויה מתחתיו ומספקת לו חשמל יום-יום. זה לא בית שאתה נכנס בסגנון כזה שאתה רואה עשרות בתים כאלה. זה בית יוקרה, זה אחוזת פאר יוניק. מי שגר שם חייב לאהוב את הבית מהלב, כי המרחק בין הלב לכיס יותר קצר מאשר בין הראש לכיס. באחוזה ספה פרטי, כבישים פנימיים ומזרקה שמשנה צבעים. הקונה המאושר יקבל גם חדר כושר פרטי, חדרי סאונה ובריכה ענקית מקורה, מדשאות אינסופיות ובריכה נוספת ענקית בחוץ. אז מי הלקוח הפוטנציאלי? לא חסר מיליארדרים במדינת ישראל, בארץ ובעולם, גם ישראלים, וזה אנשים בדרך כלל שמתעסקים במטבעות דיגיטליים. יש הרבה אנשים בתחום הנדל"ן שאורלי, אין לך מושג כמה כסף גדול יש בתחום הזה. אחוזה יד שנייה מהמיליארדר ולרי קוגן, שידוע בישראל בזכות הנכס הזה, ומבעלי נמל התעופה הבינלאומי השני בגודלו ברוסיה. לפני כמה שנים הונו הוערך בשווי של $2.5 מיליארד, והיה במקום ה-687 ברשימת עשירי העולם. מביני עניין אומרים שאחוזה בסדר גודל שכזה במחיר שבו היא מוצעת, זו מציאה של ממש.